משחק את בלין אסטרוביץ', הזכרת את זה קודם, לאורך כל התקופה, בלי מט נילסן. וכמעט, כמעט זכינו שהייתה שם שריקה לעבירה. בלי עבירה, אף אחד לא עוצר אותו. קל. היו כבר לפחות 2-3 סלים קלים מדי של פנאתינייקוס במשחק הזה. ואתה לא יכול להרשות לעצמך דבר כזה. אנטון חוזר לפאו, אלפרין, כמובן הסל הזה לא ייחשב. ורק כשהוא מקבל צ'אנסים להחזיק את הכדור ביד, אז קוראים דברים טובים. ניקולס, איבוד כדור, המשחק מפוזר, עכשיו הכדור לאלפרין, צריך לעשות סל, הסל הזה ייחשב, כמובן. פשוט תפקירו את הריבאונד הזה, אחרי שבורוסיס קופץ, אף אחד אחר שם לא קופץ. אלפרין צוחט את העבירה מסתו. והזיז את הרגליים, אבל לקבל סל כזה על הבאזר, תסכל מאוד. אלפרין. אלפרין עד פה, בכל פעם שהוא נכנס, ככה לסל, כיוון הסל, סוחט עבירה. של סטו שלישית שלו. כן, תשמע, ליותם, שוב, יש את התנועות האלה, הוא יכול לעשות דברים בהרבה מקרים לא פחות טוב מספנוליס, אבל יש מעמד, יש היררכיה, ספנולי זה ספנולי. ניקולס עכשיו, מנסה לתקן, לא מצליח. סוף סוף, הכדור בידיים אדומות. אלפרין, מחוץ לקשת לבד יותם. כדור שלא נכנס, יופי יותם אלפרין, עם השלשה הזו. לא רק הפוך. איפה פוציס מתחבא שם ואף אחד לא רואה אותו? הנה, יותם אלפרין לוקח את הכדור. יופי, יותם אלפרין עם הסל הזה. פפלוקס לאולימפיאקוס. אלפרין מקבל, עכשיו החבר'ה הולכים ליותם. מכניס כדור מצוין לבורוסיס, עושה נקודות. איזה כדור של יותם אלפרין. הייתה שם עבירה, כדורים מהצד. רינטזיס. ואלפרין מנהל עכשיו את המשחק של אולימפיאקוס, מקבל את החסימה מבורוסיס, מכניס לו את הכדור, יהיה כאן סל, ועבירה. כדור מצוין של אלפרין,